שלום לכולם, כולם, וברוכים הבאים לפרק הראשון בסדרת HTB, How to Build It. אני ראיתי שממש אהבתם את הסרטון האחרון, אני ממש מודה לכם. כן. ככה, פורנסו. אני אעשה את זה כבר מעוצב. אני הכי אוהב את הסגנון בנייה הזה עם קוורץ, לכן אני עומד לעשות את זה עם קוורץ. נצטרך צ'סט רגיל, אופרים, דרופרים, רדסטון סטארף, אוקיי. רגע, אוקיי. אני עושה את זה גבוה כדי שיהיה לי מקום לעבוד מתחת. אתם יכולים, אם אתם עושים את זה בשמירת survival שלכם, לעשות את זה רגיל. ככה, אז אני בדרך כלל מתחיל את זה. ככה, רק שנייה. אוקיי. ככה, אתם יכולים להחליט איזה רוחב בא לכם שזה יהיה, לי ממש לא אכפת, אז אני אעשה את זה משהו קטן וצנוע, כדי שאתם לא תקנו. אוקיי, ככה, סבבה. עקב וסטרס של קוורץ. אוקיי. עכשיו מוסיפים פה עוד שניים, פה עוד אוי לא. צריך לקצץ פה אחד. אוקיי. עוד שניים, ופה עוד שניים. אוקיי, ככה בדיוק, סבבה? עכשיו, שמים ככה, ועל זה מאחורה, מוסיפים פה למטה. או זה, אוקיי. שמים פה סתם שני בלוקים, ודואגים שהאופרים יהיו מופנים ככה. אחד אתה שם ככה, והשני אני פשוט שם פה מהצד, כדי שזה רק ייראה יפה. ופה שני צ'סטים. נעלה. ואז פה, רק שנייה. שנייה אחת. אוקיי, אוקיי, אני גם ממליץ לשים מהצדדים קצת קוורץ, כדי שלא יראו אותה מאחורה, אבל אם אתם רק מתחילים את השמירה, זה לא יעזור לכם, אז לא אכפת, אז זה לא משנה ממש. ככה בדיוק, סבבה. רק שנייה, זה משהו שמאוד מאוד חשוב לי, עיצוב בדרך כלל. אוקיי, סבבה. עכשיו, הרגע ואנחנו צריכים גם פורנס. אוקיי, עכשיו, הדרופרים. אוקיי, רגע, בואו נצא קודם כל את השלב הזה. פה אמור להיות גם שני אופרים, אז שוב נעשה את אותו תרגיל. נשים בלוק פה, נשים פה דרופר ואליו גם, כרגיל, גם אליו מופנה השני כדי שזה יהיה יפה. אם אתם לא רוצים, אתם לא חייבים. אם אתם בקיצוצים, אין לכם הרבה איירון, משפחה ענייה, כן. שוב, עיצוב זה משהו שממש מאוד, אבל מאוד חשוב בעיניי. סבבה. וגם פה נעשה אותו תרגיל, רק שהפעם אנחנו צריכים פנים של דרופר כלפי מעלה. זה גם יהיה כלפי מעלה, אבל בזה אנחנו לא עומדים להשתמש. שיפס. שוב עשיתי טעות. רק באחד מהם אנחנו הולכים להשתמש, אז זה לא ממש משנה לנו. כרגיל, אני חולה על עיצוב, אז זה לא. אתם לא חייבים לעצב את זה כמוני, אני סתם מראה לכם גם עיצוב שאני הייתי עושה ככה. וגם
בוא נגיד, אתם לא הבנתם משהו, אתם רוצים להסתכל על זה, זה ההורדה למטה בדיסקריפשן. כן, אוקיי, סבבה. עכשיו, פה אנחנו עומדים לשים את הקול, לכן ניקח, לא, אייטם פריים, סבבה. בוא ניקח סתם את זה וקול, סבבה. אז זה כבר חשוב מאוד שתסמנו איפה עומד להיות כל דבר. אוקיי, פה אנחנו עומדים להכניס את האוכל הלא מבושל. פה מכניסים את הקול, ופה יוצא האוכל המבושל, אוקיי? ככה, אז מתחילים להוריד אופרים, פה, ופורנס, רק שנייה. למה אני אומר פורנס? כי אני אוהב לומר את זה ככה. רגע, תנו לי זכר, אוקיי. ככה, סבבה? עכשיו בוא נגיד אני אכניס לפה סתם ביף. סתם אני מכניס, זה לא קשור עכשיו. אתם תראו, הוא מתחיל להתמלות, סבבה? עכשיו פה אנחנו עומדים לשים פה דאבל צ'סט, סבבה, וממנה לשלוח אופרים שיגיעו כל הדרך עד לפה. ולייק סבבה. עכשיו בוא נגיד אם אני אכניס קול, אתם תראו שהפורנס מתחיל לעבוד. אתם רואים? סבבה. עכשיו אנחנו צריכים איכשהו לפנות את זה, אז אנחנו ניקח מלמטה עד לפה, בוא נכין לנו כבר דרך סתם, בוא נראה באיזה גובה זה אני סתם מסרטט לי בעזרת פורנס לראות באיזה גובה זה. סבבה. אוקיי, עכשיו אנחנו מתחילים לעלות כלפי מעלה עם דרופרים. אוקיי, אני צריך לקחת את זה אחד אחורה. מתחילים לעלות כלפי מעלה עם הדרופר. אופסי. אוקיי, זה לא, אמרתי, זה לא כל כך חשוב באיזה צד פה. אוקיי, וגם פה, רגע. סבבה. עכשיו אנחנו ממשיכים את השיירה של האופרים. סבבה. עכשיו, כן, סליחה על הקטיעה, פשוט נכנסו לי לחדר, אז אמרתי, קחו בלוק, אני ממליץ על קאבלסטון כדי שתדעו מה בניתם. עכשיו, אנחנו צריכים אחרי שהסטייק מגיע לפה, אנחנו צריכים איכשהו שזה יזהה את זה, לכן אנחנו שמים פה רדסטון קומפרטור. עכשיו אנחנו עושים ככה, שמים פה רפיטר כדי שהזרם ימשיך חזק. עושים ככה. ככה. ויצרנו פה מעגל. עכשיו אנחנו מחברים את זה לפה. לא. לוקחים את זה אחד אחורה, שמים פה רפיטר. רדסטון. וכפי שאתם רואים זה מתחיל לעלות את זה לפה. כן? סבבה. עכשיו אנחנו נעשה בדיוק את אותו דבר. זה דגם הכי זול שיצר. סבבה. זה הדגם הכי זול שיש בגרסה הזאת. זה דגם שבאמת אני המצאתי את הדבר שם. אוקיי, וכפי שאתם רואים זה עולה לפה, ומדרק על זה, וישר מגיע לפה לצ'סט. כן. זה הטוטוריאל.
טוטוריאל. פרק הראשון, How to build it. מקווה מאוד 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 שאהבתם את הפרק. אם כן, תנו בלייק. ואם אתם חדשים בערוץ אז תנו גם בסאב. והנה זה פה, ימי ימי. ועד לפרק הבא. ביי. ביי ביי. ביי.